הרב אמנון יצחק, הידוע בתור מחזיר בתשובה, יזם היום הפגנה נגד תרבות הטלוויזיה, מה שהוא מכנה אתם בלוויזיה. הפגנה מאוד צבעונית כאן, ממש מחוץ לבניין הטלוויזיה שממנו אנחנו משדרים. הרב אמנון יצחק קיבץ כאן כמה מאות סקרנים, יש לומר, והשליחו כאן בטקס רב רושם לקונטיינרים גדולים. חסידיו של הרב אמנון יצחק ניפצו היום מאות מכשירי טלוויזיה, זה קרה ממש כאן, מחוץ לבניין. כמה זמן אנחנו אומרים לכם שהטלוויזיה זה עומד למות, הסיפור הזה, לצערנו, אגב. המפגן הזה היום נערך ממש מול בית הטלוויזיה הישראלית, הערוץ הראשון, שכונת רוממה בירושלים, תחת הכותרת זריקת 1,000 טמבלוויזיות. אני חושב שבטלוויזיה יש הרבה שטויות, אבל בשביל לא לראות שטויות פשוט צריך לסגור את הטלוויזיה. לסגור את הטלוויזיה. המחזיר בתשובה הרב אמנון יצחק על סוף עידן אתם בלוויזיה. יש אירוע ענק של זריקת 1,000 מה שהוא מכנה אתם בלוויזיה. כתבנו עמוד שפירה שמע את המחזיר בתשובה הרב אמנון יצחק מדבר לפני הקהל. עבודה זרה זה לאו דווקא פסלים, כל מה שזר ליהדות נקרא עבודה זרה. הרב עובדיה יוסף פוסק על הטלוויזיה, לא תביא תועבה אל ביתך. שבוי גרורים אחר שידור שגוי, איזון שוויון להיות קשוב, אתם בלוויזיה לא חשוב. היום העם כולו מחליט, נמאס לשמוע את התקליט. היום נאמר לכם חסל, לא עוד מחור, לא עוד בסל. אתם בלוויזיה מושלת, רבות היא כושלת, מאוד מאוד מפשלת, ולכל העם לא מפרגנת. אתם בלוויזיה מושלת, רבות היא כושלת, מאוד מאוד מפשלת, ולכל העם לא מפרגנת. עם ישראל הוא עם סקולה, אינו רוצה תרבות פסולה. הזמן חשוב ללמוד תורה,
להפוך החושך לאורה. העם דורש צדק חברתי, העם ביקש תהיו איתי. למה למה עזבתם אותי? היום כבר לא תוכלו בלתי. אתם בלוויזיה מושלת, רבות היא כושלת, מאוד מאוד מפשלת, ולכל העם לא מפרגנת. אתם בלוויזיה מושלת, רבות היא כושלת, מאוד מאוד מפשלת, ולכל העם לא מפרגנת. אורו אורו ישנים, עולים חדשים גם ישנים, והמגל והחרמש הפכו אותנו למשמש. סוף דבר, הכל נגמר, עידן אתם בלוויזיה זכה לגמר. המהפכה בכיכר תחריר נותנה גם לנו קצת אוויר. אתם בלוויזיה משלה, בשלה הרבה וגם קשלה, בגלל פרגון שלא נתנה, חרטה טבעי עלו עלתה. אתם בלוויזיה משלה, בשלה הרבה וגם קשלה, בגלל פרגון שלא נתנה, חרטה טבעי עלו עלתה. חזק וברוך, ואבדיל אתכם מכל העמים להיות לי סגולה. בפרשיות האחרונות אנחנו לומדים על ההבדלים שבין יעקב אבינו לעשיו. יעקב איש תם יושב אוהלים, ועשיו איש ציד איש שדה. הורים משותפים, יצחק ורבקה, מביאים לעולם שני אחים, אחד יעקב ואחד עשיו. תפקידו של יעקב, אשתם יושב אוהלים. יעקב כשמו כן הוא, מלשון עקב ותכלית, מתבונן על האחרית בבחינת איזהו חכם הרואה את הנולד. עשיו, אומרת הגברה, השב, כל תכליתו הבל וריק, חיי שעה, איש צייד איש שדה, אדם שמחפש הרפתקאות כל הזמן, כל החיים, ואיש שדה, איש העולם הפתוח, בלי גבולות ובלי מגבלות, הכל בבחינת מותר. לכאורה יעקב יותר מצומצם בתוך מסגרות וגדרים, איש תם יושב אוהלים. אבל תכלית הבריאה הייתה בשביל יעקב שנקרא ישראל, ובניו 12 השבטים הנקראים בני ישראל, ואנחנו צאצאיהם שצריכים להמשיך את דרכם. יש אנשים שחושבים שאינם יכולים לשמור תורה ומצוות
כיוון שגדלו בבית חילוני. אז לוי ידוע שאין תירוצים. גם אני גדלתי בבית חילוני בתל אביב, ברחוב בן יהודה, ולמדתי בבית ספר חילוני, בתל נורדוי, ושם לימדו אותי שמוצאים מן הקוף, ושאין לי שום שייכות לעם התורה. אבל גם מסביבה כזאת, מחברה כזאת, ומבית שלא מקפיד על כל התרי"ג מצוות, אפשר להכיר את היהדות ולשוב בתשובה. מי לנו כאברהם אבינו, שגדל בביתו של תרח, שהיה עובד עבודה זרה והיה מפיץ עבודה זרה בכל העולם כסוחר גדול, ולמרות כל זאת מתרח יצא אברהם שהביא את האמונה המונותואיסטית בכל העולם באל אחד, והוא אבי האמונה. אז גם מבית כזה אפשר לצאת אברהם אבינו. מי יצא מביתו? יצאו ישמעאל ויצחק. את ישמעאל אנחנו מכירים לצערנו הרב בקטע הלא יפה, כמו שהתורה אומרת, והוא יהיה פרא אדם. ויצחק היה עולה תמימה. אם יבוא אדם ויאמר לנו שקשה לו כיוון שהוא חי בחברה שהיא פוקרת, נטולת ערכים, והוא מושפע מהם, אז יצחק אבינו היה במחיצתו של ישמעאל, שהיה גדול ממנו ב-14 שנים, והיה מנסה לפתותו בכל דרך, מצחק, עובד עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, הוא מנסה לגרור את אחיו. אבל זה לא צלח בידו, כי יצחק דבק בדרך של אביו. אז גם מי שנמצא בחברה רחוקה יכול להתקרב. ואם יאמר אדם, לא, אני אין לי בעיה, רק יש לי מזל לא טוב, לא מוצלח, אז נאמר לו, אבל היה ליצחק שני בנים, היה לו את עשיו והיה לו את יעקב, והם נולדו בבטן אחת והם היו תומים, ולמרות כל זאת שנולדו במזל אחד, אחד היה יעקב כמו שהגדרנו, ואחד היה עשיו. משמע שיש בחירה לכל אדם ואדם להחליט באיזו דרך הוא רוצה ללכת. לאה אומרת, ראו מה בין בני לבין חמי, תראו מה ההבדל בין בני ראובן, ראובן, לבין חמי לעשיו. שעשיו מכר את הבכורה, ביזה את הבכורה, ולאחר מכן רדף את אחיו על כך להורגו. לעומת זאת ראובן הפסיד את הבכורה בגלל שבלבל את יצועי אביו. הבכורה עברה ליוסף, ולא רק שהוא לא רדף את אחיו יוסף, אלא הוא שניסה להצילו מן הבור. ראו מה בין בני לבין חמי. ההבדל הוא משמעותי ומהותי, זה עניין של מהות ואיכות שונה לחלוטין. יכולים לדור במחיצה אחת, בבטן אחת, ולמרות כל זאת לצאת הפכים. ארבע דרגות ידועות בעולם: דומם, צומח, חי, מדבר. והכוזרי אומר שיש עוד דרגה אחת למעלה מדרגת אדם, ישראל,
ישראל ששומרים תורה הם למעלה מדרגת אדם. האמוראים אמרו על דור שלפניהם התנאים, אם ראשונים כמלאכים אנחנו כבני אנשים, ואם ראשונים כבני אנשים אנחנו כחמורים. מה הם רצו לומר? שיש פער גדול בין דור לדור, בין מלאך לאדם, או בין אדם לחמור? לא. אומר הסבא מכלם, הם אומרים שזה שתי מהויות שונות, כמו שמלאך ואדם זה שני דברים שונים, וכמו שאדם וחמור זה שני דברים שונים, ככה הפרש בין הדור של התנאים לאמוראים. אז מה הדור שלנו אם אז זה היה כך? אבל למרות כל זאת, דווקא בדור הזה אנחנו עתידים לגאל, ולמרות שאנחנו שקועים בחומר ומחורים אחרי הטלוויזיה והפייסבוק והטוויטר וכל הדברים האלה, מתוך הדור הזה יש תנועה היום של 1.5 מיליון בעלי תשובה. ולמרות כל זאת העם הזה רוצה רוחניות, רוצה אלוקות, ורוצה להתקרב אל השם יתברך. לבן הארמי, כשבא אליו דמשק אליעזר עבד אברהם, ידע שאי אפשר להכניס אפילו את העבד של אברהם לבית שיש שם עבודה זרה. אז הוא רץ מהר ופינה מן הבית העבודה זרה. עבודה זרה זה לאו דווקא פסלים. כל מה שזר ליהדות נקרא עבודה זרה. כל מה שמשפיע נגד רוח היהדות נקרא עבודה זרה. אתם בלוויזיה זה עבודה זרה מודרנית שמושכת את הלבבות של אנשים לסור מדרך האבות אברהם יצחק ויעקב בכל דפוסי ההתנהגות והחיים. למעשה אתם בלוויזיה מאמצת את הדרך של עשיו, לא של יעקב, ולא עוד, אלא שהיא מבזה את הדרך של יעקב. אנחנו נקראים פנאטים, אנחנו נקראים סגורים, אנחנו לכאורה בורים והם נאורים. זאת אומרת, הם שאומרים מי אנחנו, באנו להגיד להם היום מי אתם. ובכן יהודים יקרים, הרבה יהודים נשמעו לקריאה והחליטו שהם מקיימים את מה שאפילו לבן הבין, ואנוכי פיניתי הבית מעבודה זרה. מי שמאמין באנוכי השם אלוקיך דיברה ראשונה בעשרת הדיברות, צריך לפנות את הבית מעבודה זרה. ואנוכי פיניתי את הבית. לכן הביאו לכאן מאות טלוויזיות להשלכה לתוך הצפרדעים, תוך קבלת עול מלכות שמיים ומצווה של וביערת הרע מקרבך. הרב עובדיה יוסף פוסק על הטלוויזיה, לא תביא תועבה אל ביתך, ויש מצווה להוציאה מן הבית. ואנחנו נאמר כרגע מאמר לטלוויזיה. כיוון שקר, קר מאוד, אני לא אעריך כדי שלא תתקררו, ותשתדלו להתחמם בשעת ההשלכה. דבר גדול נפל בישראל, הכל כמובן בעזרת האל. העם החליט לא עוד כעדר אחר עשיו השולט בתדר, כוחו בפיו לצוד ציד, לשבש מוחות
ולהלהיב עין. כל דבר תורה הופך לעין, מצדד בישמעאל ומקרין את קין. כל לבלר וזב חותם לרוחניות מתייחס באותם. גשמיות צריכה בכל זלילה הופכים לאייטם בגילה, כאילו את אמריקה הוא גילה. רעיון, פטפטת וטלה נובלה מזכירים סיפור על סינדרלה, רק שם נגמר הכל בטוב, וכאן עלינו ההר ליקוב. על כן התאספנו כולם היום למחות, להפגין כמו חלום. כי מי העלה כלל בדעתו שמול הטלוויזיה ישפוך חמתו? על אובדן שנים, ימים כלילות, בוהה אומלל בעולם של פיות, שואף לעולם שאין גם שם, ריק ריקן חדל רוח ומגושם. על העוול שעשו לי כבן תרבות, צרכן תשקורת מלא חירות, אם לא תביט ולא תדע, חדל אישים ללא מדע. כך פמפמו לי וצייצו, היה איתני, כל כך רצו לצבור הרייטינג, פרסום עשו, תשקע, תשקיע, עליי לחצו. רדידות ולא תוכן מנת חלקי, על זאת באנו והבאנו להקי, את מקור הרע מוליך שבי, ומעטה פנויים את השם להביא. אחים, אחיות, יהודים יקרים, את נטל המלחמה שבפתח עלינו להרים. מסע כבד, האויבים מצרים, זה לא הזמן לשיר שירים. כל איש ואישה יודעי ספר מכיר מטרת השק והאפר, על חורבן מקדש שמם מחבר, כאשר טילים יעופו מכל עבר. אסיים דבריי בפנייה לאלוקים חיים, שלח גואל להצילנו מכל קמים, בזכות השלחותינו לצפרדעים, עגל מודרני ללא חיים. ועכשיו נעבור לטקס של השלחת הטלוויזיות.
אנו, אנו, אנו עבדו דקודשו וריחו, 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 מעגלים, מעגלים, אנו, אנו, אנו עבדו דקודשו וריחו, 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 אני, אני, אני עבד של הקדוש ברוך הוא, אני, אני, אני עבד קדוש ברוך הוא. אנחנו נקבל עול מלכות שמיים, בבקשה. טוב רבותיי, קבלת עול מלכות שמיים ברשות כבוד הרב אמנון יצחק ליטא. שמע ישראל, הוא האלוהים, אדוני
אדוני הושיע נא. ציבור קדוש, קהל נכבד, רציתי להביא את ברכת השכונה כרב השכונה. אנחנו כולנו מודים לרב שזכה לקדש את שכונתנו ולהביא לנו את המעמד הקדוש הזה בשכונתנו. אי אפשר להוציא מרפסות סוכה החוצה, כי ראש העיר ביקש מאדריכל השכונה לכתוב בתוכנית בניין עיר בטאבה של השכונה שלא תותר הוצאת מרפסת זיזית בשכונה, וזאת כדי שלא יבואו לפה אנשים חרדים, לא יוכלו כי אין להם סוכות לגור פה, ולא יזרקו כאן אבנים בשבת על המכוניות. ברוך השם שלא זרקו פה בשלושים שנה שאנחנו גרים אבנים על מכוניות, אלא קירבו את הנהגים שיפסיקו לנסוע לשבת. אבל האבנים בוכות, מתי יתקנו אותנו? הנה הרב הביא פה לא אבנים אלא סלעים, ולא סלעים אלא בלשון הרב טמבלוויזיות, ואותם אנחנו נזרוק לא על המכוניות אלא במקומם. ותודה לכבוד הרב על הזכות שהוא הביא לשכונה. תודה רבה לכל המשתתפים. מי שברך אבותינו הקדושים אברהם, יצחק ויעקב, משה ואהרון, דוד ושלמה וכל הקהילות הקדושות והתורות, הוא יברך את כל הקהל הקדוש, הם ונשיהם ובניהם ותלמידיהם וכל אשר להם, כולל היהודים ברשות השידור ובטלוויזיה הישראלית. שכולנו נזכה לשוב בתשובה לאבינו שבשמיים, שנלך בדרך יעקב ונסלק את דרך עשיו. יהי רצון שיתמלאו כל משאלות לבכם לטובה, בריאות שלמה ואיתנה, רפואה שלמה, פרנסה בשפע רב, זיווגים מגונים,
זרע חי וקיים, ואלה שזכו לבער את הטמבלוויזיות מהבית, ואלה שלא הגיעו לכאן בגלל המרחק וביערו אותם במקומותם, זכות המצווה הזאת תעמוד להם ולימינם ולזרעם עד עולם, ושיזכו לעלות במעלות התורה והיראת תדיר, ושפע אלוקים יחול על ראשם. השם יזכנו לראות במהרה בבניין ציון וירושלים, אמן. יהודי יקר, יהודי יקרה, הוצגה לפניכם טעימה מתורתנו הקדושה. אם ברצונכם להמשיך לבדוק ולאמת את האמונה, אינכם מוזמנים להגיע למשרדי שופר, רחוב מתתיהו 10, בני ברק, או לטלפן למספר 03-677-7779, וגם לפקסס ל-03-677-65-320. כתובתנו באינטרנט www.shofar.net. ניתן לצפות בחינם באתר שופר בלמעלה מ-500 הרצאות של הרב אמנון יצחק שליט"א. וכן, ניתן לרכוש משרדי שופר בדיוק בצפייה. שחרור אונים, אנציקלופדיות, ספר עולם התשובה. ניתן להוריד הרצאות לנגן MP3. כל אדם המעיד על עצמו כאדם של אמת, וחובתו לבדוק כדי שבחירתו בחיים תהיה אובייקטיבית.